שלום, השבוע התפרעו ערבים, באו עם גרזינים, עם מטות, התנפלו על ילדים יהודים ליד אריאל. היה אדם אחד אחראי, רציני, לקח אחריות, הגן על היהודים, ובאירוע הזה נהרג ערבי. צריך לחקור את האירוע הזה. איך חוקרים אותו? מבררים את האמת, מספרים בתמונות, בצילומים? לא, לקחו את היהודי, מענים אותו. להוציא ממנו הודעה, הדבר שכל אחד אחר בימים היה מודה גם ברצח של רבין. מה זה קשור? מונים ממנו עורך דין. משתמשים באמצעים הכי דרקונים שיש, מול אזרח הכי לגיטימי שיש. להזכיר, שנה שעברה, כשערבים התנפלו על יהודים ורצחו באקו, בלוד, לא חקרו ככה. לא. התנפלו ערבים על יהודי באקו, בלוד, ודקרו אותו בסכין, ויודעים מי דקר, כן? שחררו אותו למעצר בית. מאשרים אותו בחבלה, למרות שהוא דקר בן אדם בגבו עם סכין יהודי. יחס של איפה ואיפה ישחוק את כל האמון שיש לאזרחים במערכת החוק, במשטרה, בשב"כ, בפרקליטות, בשופטים. קחו אחריות, קחו אחריות, אתם לא פוגעים באדם אחד, אתם פוגעים ביסודות החברה הישראלית האזרחית, ביסודות האמון שיש בינינו לבין המערכות. איפה ואיפה לא תעבור. התעמרות באזרח שהגן על ילדים לא תעבור. ראו זוהרתם,